טוב, ברוכים הבאים, הרצאה ל-SQL Injection for DBA, זה כאילו מותאם לקהל היעד פה. אז זה קצת משהו קטן, כאילו גם דיונים שהתפתחו בפייסבוק וגם מה שאנשים הבינו מהכותרת הזאת, זה לא ל-DBA בתור מי שיגן, אלא בתור DBA שעכשיו לובש את הכובע של האקר, איך להשתמש בידע שלו כ-DBA כדי לעשות אינג'קשן חזק. כאילו, מקווה שנצליח להגיע לרמה גבוהה ומשהו שיותר ירשים. נכון שזה איזשהו נושא ישן, מאיפשהו לפני 15 שנה, לצורך העניין יכול להיות שהייתם שומעים את ההרצאה הזאת, אבל אני מאמין שעדיין לא שמעתם את ההרצאה הזאת, כאילו, יש פה נושאים מעניינים. סליחה? זה עדיין רלוונטי. זה עדיין רלוונטי, כן, וגם נתעסק בזה כמה שנספיק. יש לי פה כזה טריק יפה. אז זאת האג'נדה שלנו, אנחנו נעשה איזשהו אינטרו קצר. בדרך אחר כך נתחיל לאסוף מידע על הסכמה, נוציא מידע, עם הזמן יאפשר לנו גם נעשה blind SQL injection, שזה אולי כן, אולי לא, ו-advanced SQL injection נעשה בכל מקרה, כי זה מאוד מעניין. נצנוע לאפשר לנו מידע. גיא, זה לא מזה תרבים. טוב. כן, כן, בסדר. אז היסטוריה ממש בקטנה של ה-SQL injection, נכון, זה משהו ישן, איפשהו ב-1998, אקר בשם ריין פורסט פאפי פרסם ב-PH רק במגזין נאקינג מאמר על SQL Injection שהוא בכלל קרא לזה Piggybagging SQL Statements. עם הזמן זה קיבל את השם SQL Injection, זה הפך לאחת המתקפות החזקות ביותר שקיימות או הנפוצות ביותר שקיימות כדי לגנוב מידע. עדיין רלוונטי למי שטועה. ההוכחה הכי רצינית לכאן זה הסטטיסטיקות שאפשר לחפש באינטרנט, ואני חיפשתי וראיתי ש... עדיין... גבוה מדי? זה להקלטה. הורדתי טיפה. ולגבי השאלה, ולעניין שאם זה עדיין רלוונטי, אז סטטיסטיקות, כאילו חיפשתי נתונים על כמות הפריצות, דברים כאלו, 25% מהמתקפות באינטרנט עדיין מבוססי SQL Injection, אז כנראה שזה כן נפוץ מאוד, ובערך 70% מהמתקפות שנועדו לגנוב דאטה, מבוססות SQL Injection. אז לשאלתכם אם זה רלוונטי, כן, ואם נספיק, אז בסוף נבין איך זה רלוונטי, למרות שכבר יש פלטפורמות שלמות שרוכבים עליהן כבר אמורות לסנן את זה מראש, וזה עדיין רלוונטי. זה רלוונטי הרבה הדאטה-בייסים חופשיים. זה שימוש שם, זה פאנק של סטרינג, ולא נהיה. כן, מקווה שנספיק איכשהו לגעת בזה. אז עכשיו בוא ניכנס בפועל מה זה SQL Injection. אני מכיר איזושהי הגדרה מויקיפדיה, SQL Injection זה Code injection technique used to attack data-driven application in which malicious SQL statements are inserted into an... בסדר, הקראתי לכם. אם מישהו הבין, סבבה, אני לא בטוח כך שאני מבין מההגדרה הזאת. לנסות להגיד לכם בעל פה זה לקחת statement שקיים כבר, כלומר, המערכת מריצה איזשהו statement, היא מקבלת ממנו איזשהו input, ואנחנו, את האינפוט הזה, נעשה לה איזושהי מניפולציה לפי הצרכים שלנו. אם אנחנו מגיעים למצב שאנחנו יכולים לכתוב מה שאנחנו רוצים. המקרה הקלאסי והכי מוכר של זה, מה שאתם רואים פה זה, סימולציה של קוד של עמוד לוגין פשוט, נפוץ מאוד, מה הוא עושה, ובלי סינונים, אין הגנה מ-SQL Injection. מה הוא עושה, הוא מקבל, לצורך העניין, התחברתי סתם, כתבתי סינטקס של SP3, אבל סתם כי זה אינטואיטיבי, מקבל איזשהו יוזרניים ופסוורד, פה מקבל יוזרניים ופסוורד, ואז משרשר את השאילת הזאת, select 1 from users where username, משרשר את היוזרנם שהוא קיבל מהפורם, and password, משרשר את הפסוורד שהוא קיבל. פותח connection מול ה-DB, אם התקבלה רשומה אז login success, אם לא התקבלה רשומה אז login failed. קלאסי. אם אני מכניס, זה החלון שקפץ לנו, אם אני מכניס שם משתמש... אפשר להשפט קצר על הלא רלוונטי, תחזיר רגע את הקוד אחורה. אוקיי. מסכים איתך. זה הכוונה. מסכים. לא הכוונה שלא יכול להיות שאם מישהו כתב כזה קוד אתה תשתמש. זה קוד שהוא גרוע ברמה נכון? שאי אפשר בכלל אני כתבתי. תשמע. אם אתה פיתחת בחמש שנים האחרונות. אבל יש עדיין הרבה כאלה היום. יש הרבה כאלה.
סבבה. אני... שתרים ישנים. לא, זה דבר שחלטים. בתקווה? בוא נאמר ככה. אני אומר אחד בארץ שעם קוד כזה בדיוק גם עם סיסמה לסיסמה. כן, אני מסכים, בסדר? ננסה בדרך להראות למה זה עדיין רלוונטי. אני אגיד לך רק במאמר, לשנייה במאמר מוסגר. לא, רגע, גם עם מערכות חדשות. כי אני, אם היום אני בתור אקר אחפש SQL Injection, כנראה מעצלות, מעצלנות, וגם כי אני יודע שזה לא, זה כנראה לא יניב שום דבר, אני כבר לא אבדוק get the post, כאילו דברים כאלה. אני אבדוק מקומות אחרים, שזה טעות שיש עדיין. גם מקומות אחרים לא יכול להיות SQL Injection, מי שמפתח. לא מסכים, בסדר. בחמש שנים האחרונות, בעיקר אם הוא עובד בטכנולוגיות כמו .NET למשל, כל הטכנולוגיות האלה מובנה בהם עבודה עם פרמטרים, כשאתה עובד עם פרמטרים, אין SQL Injection. כן. יאללה. אוקיי, אז אפשר לעשות איזשהו... זה לא, סליחה, אוקיי, בוא נחזור. יוזרנם, אני אקליד את היוזרנם עידן, סיסמה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מה שהתקבל השאילתה זה סלקט אחד, כאילו אני פשוט מראה לכם את השרשור שהתקבל, כשמה שמופיע בירוק זה מה שאני הכנסתי בתיבה. אז התקבל, סלקט אחד, פרוב יוזר, פוור. למה זה רצה לדיביאן? כי מעכשיו הלאה אני אפסיק לעבור ככה ברמת השאילתה, כי אתם ממש מבינים את זה, שאם זה קיים במערכת, אז תחזור הרשומה, תחזור רשומה, ואז נקבל את ה... אם הצלחתי, אם הרשומה, אם תחזור רשומה, נקבל סקסס. לא חוזרת רשומה, קיבלתי לוגין פייל. אבל מה יקרה אם אני אכניס את החתיכת קוד הבאה שאתם רואים? שזה גרש, רווח אור, A בגרש, שווה פתח גרש A, ולא סוגר את הגרש. נסתכל על השאילתה שתיווצר מאחורה, כשמה שפה בירוק זה מה שאני הכנסתי, אז התשובה לזה היא חיובית, כי בגלל האור. אז מה שיקרה, שהיא מקבל לוגין סקסס. זה היה basic application של, של SQL Injection, שהרבה הרצאות, כאילו אם משברים על SQL Injection, הם משתמשים ב, ב, בדוגמה הזאת, ובערך פה מסכמים מה זה SQL Injection. אנחנו פה סיימנו לדבר על הדוגמה הבסיסית הזאת. מקווים לעלות לרמות קצת יותר גבוהות, קצת טכניקות כאילו כדי לשלוף מידע וכאלה. הדבר הזה מרוב שהוא נפוץ, תוכנות סריקה אוטומטיות צורקות אותו. כחלק מההגנה, מרוב שזה נפוץ הביטוי הזה, A or A שווה A, יש מקומות שמתכנתים, אולי לא יודע בחמש שנים האחרונות, אבל זה קורה, מסננים ספציפית הביטוי הזה. זה כל כך מגוחך שאם תכתבו תנאי אחר, כאילו B שווה B, עדיין יכול לעבוד. או שתוסיפו כל מיני וריאציות שתנאי אחר שיתקיים, זה יכול לעבוד, כי מתכנתים חשבו שמסננו את הביטוי בדיוק, וזה יספיק להם. זאת לא התשובה לזה. ובמקרה הזה ספציפית, איך שהשאילתה נכתבה, גם אם הייתי כותב סתם תנאי, סוגר את הסטרינג, מוסיף אור, אחד שווה אחד, ומכניס את כל השאר לקומנט, אז במקרה הזה זה היה עובד. אוקיי, פה בתקווה ניכנס לדוגמאות יותר מעניינות. שוב אני חוזר לעניין למה זה הרצאה ל-DBA, כי בהרבה דברים אני מניח שאתם מבינים את השאילתה. וזה דברים שכבר נתקלתם בהם, בעיקר אורים שנתקלתם בהם, אז אתם לא אומרים להיות מופתעים. אז המטרה היא לא, יש המון חומר במצגת הזאת, המטרה היא להספיק המון. ניכנס כבר למימוש הראשון, אוקיי, יש פה איזו בדיחה כזאת, בדיחת מתכנתים, מה אפשר, בהקשר מה אפשר לעשות עם SQL Injection, אז זאת אימא שמתקשרת למורה, סליחה, מורה מתקשרת לאימא והיא שואלת אותה, האם קראת לבן שלך רוברט גור גרש, דרופ טייבל, ואז היא אומרת לה, כן, זה בובי, בובי טייבל שלי. היא אומרת לה שהרסה לה את כל הטבלה. אז אני שואל, מצחיק. חשבתי שתקראו פה, נצחוק, וזה. טוב. לא, ותראית לך בעל פה, אני... גיא גנב לי כמה דקות. גיא גנב לי כמה דקות, אז אני מנסה להשלים את זה עכשיו, בזמן הזה. טוב, אז מה נעשה עכשיו בהרצאה הזאת? אוקיי, אנחנו נרצה עכשיו לעשות את האינג'קשן הזה. ההרצאה, זה ייבנה קודם כל מזה שנרצה להשיג איזשהו מידע על הסכמה. מה זה הדבר הראשון שנרצה להשיג על הסכמה? שזה החלק, אנחנו עושים כרגע collecting schema structure. הדבר הראשון יהיה להשיג את שם הטבלה.
בואו נראה שנייה שתי טכניקות, איך מתחילים עם ה-SQL Injection ולהשיג את שם הטבלה. דבר ראשון, אם תגרמו לאיזושהי שגיאה כללית, זה יספק לכם מידע. מתכנה טוב, בואו נעזור את העניינים האלה, נניח שזה קורה. בסדר? כי המטרה שלנו היא פה לנצל SQL Injection שמצאנו שזה קיים. אז מה זה שגיאה כללית שיכולה להיות? אם אתם רואים את הכתובת האתר הזאת, שאת האמת שלא סיננתי אותה, גיא, אני לא סיננתי את הכתובות, אנחנו עושים את זה על נאסא, כן? סבבה. כי לא עזרת לי את המייל, לא אמרת לי כלום. הכנסתי פה בסך הכל גרש לכתובת, והתגובה פה הייתה כאילו, פחות או יותר הדיבאג, שהוא מחזיר את האירור מאחורה, אז הוא מראה חלק גדול מהשאילתה, כדי להראות לי איפה הייתה השגיאה, שזה החלק הזה, שש ואז גרש, וכבר סתם מסתכלות על זה, אני כבר יודע את שם העמודה, ואני מספיק גם לראות את שם הטבלה, הרפס, אם זה לא חתוך, אני לא בטוח. ואם אני חוזר לאחורה שנייה, אז יש פה הרבה טבלאות, הרבה עמודות שראיתי, סתם מזה שגרמתי לשגיאה לקפוץ. זה כבר הביא לי איזה שם של טבלה, ואני כבר יכול, יש לי פה משהו לתקוף אותו. דבר שני, אבינג אחד שווה אחד. סתם להוסיף אותו בסוף השאילתה. שוב, עניין הזה שאתם DBAים, וזה מה שאני צריך להסביר למתכנתים, לא בטוח שה-Where, איפה שאנחנו מכניסים מזריקים את SQL Injection, סליחה, לא בטוח שזה המקום המתאים לשרשר אליו את הביטוי Having 1 שווה 1. אז תצטרכו להיות ביקורים עם היכולות ה-DBA שלכם, אולי להיכנס ל-Subquery, לכתוב את השאילתה מחדש ושם להוסיף Having 1 שווה 1, ואז זה יעבוד, כל מיני דברים כאלו, אבל פה תנצלו את היכולות ה-DBAים שלכם. מה שזה נותן, אבינג 1 שווה 1, אם פעם שמתם לב, אם אתם לא עושים אגרגציה וכותבים אבינג 1 שווה 1, אז הוא ייתן לכם את השגיאה הנכונה, שכאילו לא עושים אגרגציה, אז איך אתם עושים אבינג? אבל הוא אומר לכם שהעמודה לא כוללת בגרופ בי, אז איך אתם עושים את האבינג הזה? כי בהנחה שזה כוכבית או בחירה של הרבה עמודות, לא משנה מה קרה שם. אבל אם תשימו לב, איך שהם החליטו להוציא את השגיאה, תמיד זה מכיל את שם הטבלה לפני. שם הטבלה נקודה, שם העמודה שלא עשינו לאגרגציה. אז דרך נוספת לקבל את שם הטבלה. ועוד איזה שם עמודה, שעליה הוא בחר להגיד ראשון שהיא לא קיימת בגיגרציה. אז הכנסתי פה בכתובת, היה ID 191, אני הוספתי את המילה having 1 שווה 1, ואז הפלט היה מה שאתם רואים פה, document.doctype, הוא פשוט אמר לי שהיא לא בגיגרציה, על זה הוא צעק. כן, בטח. יש סורקים אוטומטית שעושים את זה. אני, כשכתבתי את ההרצאה, אז השתמשתי בגוגל. כאילו, כל מיני דברים שהשתמשתי ב-in-URL, למצוא כתובת ולמצוא שקפצה מזה שגיאה וכאלה, אבל יש סורקים שעושים את זה אוטומטית ומנסים הרבה דברים. עוד, אוקיי, השגנו את שם הטבלה, זה היה פשוט. כאילו, נכון שהיינו צריכים, השתמשנו פה באיזה יכולות כושלות של מתכנתים, אבל זה היה פשוט. Find Columns Name, זה השלב הבא שלנו להבין את ה... כשאנחנו מגלים מהי הסכמה. אז דבר, כמה קולומים כבר נחשפו לנו לעין, גם כשעשינו את ה-Having, אז קיבלנו שם טבלה נקודה שם עמודה, וגם כשעשינו שגיאה כללית, קיבלנו את החלק מהשאילתה, ושם יכלנו להבין איזה קולומים קיימים, אז כבר יש לנו כמה קולומים. עכשיו, אם נחזור לעניין הזה של השגיאה שקפצה לנו ב-Having, אז על מה הוא צעק? על זה ש... האקספשן קפץ על זה שיש לנו... משהו שבא לעשות אגרגציה, או מתייחס לאגרגציה, ולא עשינו אגרגציה לכל הרשומות. כלומר, אם נשתמש פה בגרובי, תראו את הכתובת, יש פה, אספתי לכתובת נקודה פסיק, זה לא כוכבית from documents, כי אני יודעת שם הטבלה, קיבלנו את הרגע, גרובי דוקטייפ, דוקטייפ חזר לי ממה שראינו קודם. ומה שהוא מחזיר לי, הוא נותן לי איזה עמודה לא עשית לאגרגציה. הוא אומר לך כאילו, זה פה במקרה הזה זה כוכבית, בחרת עמודות, עשיתם מגרציה. אתם מכירים את השגיאות האלה. אז, אבל אני לא חושב ש... כאילו, בתור DBA, אם תחסים לזה כמידע אינפורמטיבי שנותן לכם איך לפתור את התקלה. פה זה דווקא לשימוש של התוקף, של האקר. המשכתי פשוט להוסיף פסיק וכל פעם על העמודה שהוא צעק עליה, ובסופו של דבר הגעתי ככה לכל העמודות בטבלה. פשוט למדי. שאלות על החלק הזה? יפה, זה השקף הבא לדעתי. דרופ טייבל, סבבה? כיף. דרופ טייבל, אבל לאן אתה מכניס את זה? לא, לאן אני מכניס את זה? לא, לאן אתה מכניס אחר כך
אז כן, כן, עוד רגע שנייה, אני חושב, לדעתי זה השקופית הבאה. זה הכל חוזר לשקף הראשון, שבסיפור של דבר צריך להריץ פקודה. זה שהוצאת את האמת, זה הדבר הזה. כן, זה אותם פקודות, כן? אם הצלחת להריץ את הסלקט, אתה צריך להריץ דרופ דבל. קח בחשבון שבסוף יתווסף לך איזשהו שרשור של הסיסמה, אז תכניס את כל זה להערה, ואז יתבצע דרופ טייבל. קח את זה רק בחשבון את הנושא הזה. מה, לשלוף מטבלת מערכת? כן, אבל עדיין לא ראינו איך אנחנו שולפים מידע ממערכת. לא צריך לשלוף, באותה צורה עם השגיאות. כן, אוקיי, חכה שנייה. לא, רגע, שנייה, בוא נדע. אם אני הולך לטבלת מערכת, נניח ל-Systables, אז שם המידע יופיע כשמור בתוך הטבלה עצמה. עדיין לא שלפנו נתונים מהטבלה ואנחנו נעשה את זה. בסדר? אז איזה דברים אפשר לעשות עוד עם SQL Injection? כן, הרס כללי. בשפת האקרים חלק מזה נקרא דיפייסינג, זה נחשב משהו זול ולא מעניין, כי יכלנו פה DDLים, DMLים, יכלנו סתם לעשות מה שפה זה drop table documents, הכנסתי את כל מה שבא אחרי זה להערה, וזה עבד, הרסתי להם את הזה, יכלתי לעשות סתם update documents, document content, hack. כאילו, למה אני לא מתמקד בחלק הזה? הוא לא מעניין. גם בקהילת, גם האקרים כאילו, מתייחסים לזה בזילות. כאילו, יש מימושים הרבה יותר יפים, שנראה אותם בהמשך על מה אפשר לעשות. אז בואו נדלג רגע על הדמג' שאפשר לעשות? כן, בבקשה. למה זה פלוס? זה לא חושב שזה רבע, זה אחוז 20. נכון, שאלה טובה. URL decoding, איך שה-URL מקודד את זה, אז את הרבע הוא הופך לאחוז 20 ואז קשה מאוד לקרוא, את הפלוס הוא פשוט מתעלם ממנו, ואז נוח לך בעין להסתכל על זה. אז הרבה פעמים במקום רווח אני כותב פלוסים, אבל זה לא מועבר ל-SQL, זה כבר ב-URL decoding זה נעלם. הוא הופך אותו לרווח, הוא מתעלם ממנו. אוטומטי. כן. במקום אחוז 20 אני יכול לקרוא פלוס, וזה אותו דבר. כן. אבל יש עמוש. הוא הולך לפרוץ היום. אוקיי, אז עברנו מהר את הדמג'ז. כן, רציתי לעשות איזה סרת אחריות ושכחתי מזה. כאילו, לא על אחריותי אני זה שאתם הולכים לעשות פה. גם החלק של הנאסה, גיא, אני לא לקחתי על זה אחריות. זה אתה. טוב, אז השלב הבא, extracting data. הזכיר הבחור, צריך לנזכור את השם, שברגע שאנחנו נוכל להוציא את המידע, נוכל להוציא את זה מ-SysTables, מ-SysObject, נוכל להציע הרבה מידע מערכת, נוכל להוציא SysQuery Stats, לא יודע, לראות את השאילתות ש... DMV, שלראות את הסטייטמנטים שהם הריצו. אז איך אפשר לעשות, איך אפשר להוציא מידע מהטבלאות? איך אפשר להוציא בכלל מידע מטבלאות? עד עכשיו הוצאנו מבנה של סכמה להזכיר לכם. לקחנו, השתמשנו בכמה אקספשנים שראינו, אחד היה סתם לגרום לשגיאה כללית, השני היה having 1 שווה 1, השלישי היה group by, וכל אקספשנים האלה מביאים לנו גם מידע על איך הסכמה נראית. עכשיו אנחנו רוצים להוציא מידע מתוך איזושהי עמודה שאנחנו יודעים את השם שלה, רוצים לשלוף אותה איכשהו. אז הדרך הראשונה זה לנצל מה קורה כשאנחנו עושים converting error. כלומר, מנסים להמיר מידע שאי אפשר להמיר אותו לדאטה טייפ. נניח תיקחו משהו סטרינגי, תנסו להמיר אותו לאינט, והסטרינג יהיה בלה בלה בלה, אז הפלט למסך יהיה כתוב בלה בלה בלה, אי אפשר להמיר אותו לאינט. אז איך מנצלים דבר כזה? יש פה איזשהו פורום, שהוא כבר על המחשב שיש לי. העמוד היה נקרא PF שווה 3, זה היה במקור, אני עשיתי פה תנאי, אין פסוורד שווה 1. עכשיו, הפסוורד פה הוא אמור להיות סטרינג. ואז הוא מחזיר לי את ה-conversion failed when converting the L-VAR-CAR to data type int. הוא לא יכול, הוא מנסה להמיר את הפסוורד לאינט, הוא לא מצליח, אז הוא זורק על זה converting error. עוד מימוש דומה של... סליחה? אז הנה, אז... ועכשיו השימוש היותר קלאסי כדי לוודא שאני... לשלוט על איזה דרך אני עושה לו convert, אני עושה פה... אוקיי, PF זה מה שהיה קיים, זה היה קיים גם בכתובת, PF שווה 1. עכשיו אני מוסיף end, 1 שווה ל, ואז אני כותב subquery, שעושה select convert, תמיר לאינט את הפסוורד, from dbo.tableauthor, where username שווה עידן, ואני יודע ספציפית שעכשיו אני מקבל את הפסוורד של עידן. מן הסתם זה השינג פה במקרה הזה, הקשקוש הזה שאתם רואים, אבל עדיין זה
ערכי מאוד להביא את זה, וזה נותן את אותו פלט, מה שאתם רואים מתחת. אז הדרך הראשונה שהשתמשנו בה היה לנצל את הקונברטינג ארור. דרך נוספת זה לעשות יוניון על שאילתה קיימת. כלומר, אם אנחנו עכשיו נמצאים בתוך שאילתה, והאינג'קשן שאנחנו עושים, הולכים לג'נרט אותו, סליחה, הולכים לשרשר אותו בסוף השאילתה. נניח והם עשו סלקט 1, 2, 3, 4, 5, 6 רשומות, where 1 שווה, בסדר? אני פה משרשר איזשהו יוניון משלי בהמשך. וביוניון אני יכול לשרשר את אותו כמות של רשומות לטבלה אחרת. ואז הם עוברים על הדאטה סט שחוזר להם, וממנו מציגים דבר למסך אחד אחד. נראה דוגמה של זה, נניח חיפוש באותו פורום, אגב הפורום הזה לא סתם חשבתי להשתמש בו, פשוט היו בו את כל הבאגים האלה, הם תוקנו אחרי שצוות ישראלי הודיע להם על כל הבאגים האלה, כאילו, וזה פורום מאוד נפוץ הוויב-וויז, ואז הורדתי את זה, כאילו לפני, אחרי שכבר תוקן, ושיניתי את זה רק בשביל ההדגמה. אז הפורום הזה באמת היה פריץ בכל הרמות האלה, בגלל זה קפצתי לראש להתקין אותו למחשב שלי. כמה מסוכן היה שימוש בפורום הזה בגלל אינג'קשן. אז הנה דרך לאקסטרקטינג דאטה. הצלחתי להוציא פה שמות של משתמשים ואת הפסוורד שלהם. מה כתבתי בכתובת? יש פה את השאילתה המקורית. אנחנו נמצאים פה, מה שנשלח פה זה ביטוי של החיפוש שכתבתי. עכשיו אני הוספתי פה גרש ושרשרתי Union Select 1, פסיק יוזרניים, פסיק אחד, פסיק תאריך כלשהו, פסיק אחד, כלומר, זה היה ניסוי ותהייה, כי אני לא יודע איך השאילתה בדיוק נראית, אבל הוא יחזיר לי, הוא כל פעם יחזיר לי, בהתחלה הוא יחזיר לי כמות העמודות שבחרת בשאילתה הראשונה, לא זה על השאילתה השנייה, אתם מכירים את זה. אחר כך הוא יחזיר שהדאטה טייפ של העמודה הוא לא תאריך, אחר כך הדאטה, זה היה ניסוי ותהייה, עד שאני מגיע להכל, ומה שהוא מציג למסך, שמה בחרתי, שזה בסוף הוא מחליט לפלוט את זה לפה, שמה בחרתי להכניס את הפסוורד, ואם יש אימייל, תכניס גם אותו. ובסוף, ה-where הזה הוא סתמי לחלוטין, הוא רק כדי להשלים את זה ל-where שהיה להם בשאילתה המקורית. מבינים? כן? כלומר, בשאילתה המקורית היה איזשהו where like, בלה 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 בלה. עכשיו, אני לא רוצה שיקפוץ אקספשן, כאילו, היית ב-like ומה זה פתאום הדבר הזה. אז אני ששרשר את ההמשך שלו לשאילתה שלי. כי הוא יוסיף איזשהו גרש, אז אני רוצה שזה יהיה תקין. אז עכשיו תסתם, הרי A תמיד יהיה שווה ל-A, אם יוסיף עכשיו גרש כוכבית כלשהו או משהו כזה. אז זה יתקיים. וכמו שאתם רואים, הפלט, במקרה הזה היה את ה-username, למה ה-username? כי פה, העמודה השנייה שבחרתי, username, זה היה ניסוי ביתי, פשוט כתבתי קשקושים, כאילו, כתבתי מספרים, וראיתי כל מספר איפה הוא מופיע בטבלה, אז הבנתי שפה אני רוצה את ה-username, אז הכנסתי username פה. ובהמשך נעשיתי את הפסוורד פה כדי שיהיה לי טבלה נוחה, עם משורשר לאימייל. חשבתי, הצבתי את זה ממש. אוקיי, עד פה? ברור? כן. נכון. אוקיי, אז... יש כאילו נושא נוסף בהבטחת מידע בלי קשר לסקל אינג'קשן שנקרא Permission Escalation. כאילו, איך אתה יכול להגיע מרמה נמוכה של Permission לדרגה גבוהה יותר? וזה אפשרי גם ב-SQL Server. אנחנו לא נכנסים לזה בחלק הזה. התקווה היא שפה כן יש לך איזושהי מרשאות ל-DB Owner או משהו כזה, אבל אני כן מאמין שגם מתכנתים טובים, כאילו, את האמת, אני חושב שההבטחה ופרמישן ודאטאבייס וכאלה זה דבר שדווקא כן קל למצוא בו את הבאגים האלה במערכות ווב. אבל זה נושא אחר, שהוא חלק מהדברים האלה שאנחנו לא מדברים עליהם, פרמישן אסקליישן. אבל כן, ברור שאתה חייב השעות גבוהות בשביל הדברים האלה, וגם עוד יותר גבוהות אסי למה שנעשה בהמשך. טוב, רק בואו נראה איך אנחנו. סבבה. עד עכשיו, מה שעשינו, כל האקסטרקטינג דאטה שעשינו עד עכשיו היה שביססנו את היכולות שלנו על האקספשנים. נכון? אם לא היינו מביאים מראש את השמות של הטבלאות, את השמות של העמודה, היינו עוברים לגמרי, לא היינו יודעים בכלל איך להתקדם. לא... יכלנו אולי לכתוב נקודה פסיק באיפה שאנחנו מכניסים את האינג'קשן ולנסות דרופ טייבל ואולי זה היה עובד,
אבל לא יכלנו באמת לשטוף מידע, כי לא ידענו איך נראית, מה שם הטבלה, מה שם העמודה. השתמשנו במנגנון של אקספשנים. כחלק מהמלחמה בין האקרים לדיבלופרים, אז המתכנתים המוצלחים יותר, אלה מ-2005 פלוס, החליטו לה, התגובות שלהם היו כל מיני התמודדויות בזמן של אירור. כאילו במקרה שיש אירור, תעשה לו איזשהו רידירקט, או יש אירור, תתעלם ממנו, תציג את העמוד. כל מיני דרכים כאלה שהם, אתה מגדיר אותם ברמת הוובסייט שלך, ב-IIS זה נקרא דיבאג אוף. אתה פשוט מגדיר את הדיבאג שיהיה אוף, ומחליט איך להגיד במקרה שאיכשהו כן יצאו לך הוציאו איזשהו סוג של אקספשן, וזה כולל גם סוגים של אקספשן שהם SQL. כל סוג של... למה? כי זה נועד המתכנת, זה דיבאג. אין סיבה שהמשתמש הפשוט יראה את המידע הזה. וברגע שהמשתמש הפשוט רואה את המידע הזה, הוא יכול לנצל את זה כדי לפרוס. ואז פה נכנס העניין הזה, שאם אין לנו את שמות, אם אין לנו את האקספשנים, לא היינו יכולים להוציא את שמות העמודות, שמות הטבלאות, לא היינו יכולים לבנות את השילדות האלה בכלל. היינו עיוורים. ועל זה נכנס עכשיו עוד טכניקה נוספת, שהיא כבר, כאילו, אם מדברים על advanced SQL injection, אז זה בערך נכנס שם איפשהו באינג'קשנים המתקדמים יותר. ומה שאנחנו עושים פה, אבל נציג את ה-blind SQL injection, בוא נגדיר איזשהו עקרונות מנחים כלליים כאלה. דבר ראשון, נצטרך לזהות שאנחנו בכלל נמצאים במצב שהדיבאג הוא אוף. כלומר, נניח ואנחנו כותבים איזושהי שגיאה בכוונה, בכתובת, ואנחנו רואים איזושהי התנהגות מוזרה. כלומר, רואים שעברנו לעמוד אחר. מה אפשר להבין מזה? שגרמנו לאיזושהי שגיאה מאחורה. כאילו, לא סתם הוא העביר אותנו. ברוב המקרים, יכול להיות שהמתכנת, מפלטר, ואם מתחכמים איתו, אז הוא אומר לך, זהו, תסתלק מהאתר שלי. או שזה הדיבאג אוף שאומר, on error, redirect או משהו כזה. אז אם אנחנו גורמים לשגיאה בכוונה, כי הכנסנו גרש, ואנחנו מקבלים את ה-redirect, אז הבנו שמה שהכנסנו גרם לשגיאה, אבל זה גם אינדיקציה לזה שמה שהכנסנו בוצע. כלומר, הם לא פילטרו, התעלמו לגמרי וזה, משהו פה קרה מאחורה. הם ביצעו את זה. זאת אינדיקציה הראשונה שיש לנו פה blind SQL injection כנראה. אחרי זה, ברגע שאנחנו רואים שאנחנו כן מועברים לעמוד, אפשר לעשות ניסיון. במקום לכתוב שגיאה בכוונה, כלומר, במקום להכניס גרש, בואו ננסה להכניס איזושהי שאילתה הגיונית. אחת איזשהו condition, אחד שהתשובה שלו היא false, למשל, end 1 שווה ל-2, ואחד שהתשובה שלו היא true. בהנחה, בגלל שפה, בחלק הראשון, מזה אנחנו שהשאילתה מתבצעת, אולי נוכל, כנראה שנוכל לקבל איזושהי אינדיקציה וליצור מנגנון כזה של true ו-false. כלומר, אם אנחנו יכולים להזריק איזושהי שאילתה, ברמה שאנחנו עושים חקירה לדאטאבייס, שואלים אותו איזושהי שאלה, ולפי הפלט אנחנו מבינים זה true ו-false. בואו תראו את זה. אוקיי, בואו תראו את זה בדוגמה אמיתית, למה אני מתכוון. אז אנחנו, לפני כן היינו ב-extracting data דרך SQL injection, סליחה, דרך blind. לשנייה אנחנו קופצים להדגמה לחובד הבליינד ונחזור לעשות את האקסטרקטינג. דבר ראשון, נצטרך לזהות שהדיבאג מוד הוא אוף. אז הכנסתי איזושהי שגיאה, ב-IS שלי, על המחשב שלי, באמת הגדרתי, ביטלתי את הדיבאג מוד, ועשיתי לו שיעביר אותי לדף פרור כללי. אז ברגע שהכנסת השגיאה, הוא הכניס פה איזשהו, הוא העביר אותי לדף פרור. שוב, למה הוא עשה את זה? כי הוא היה לו ארור, והאון ארור שלו היה רידירקט. אז אני מכניס לו עכשיו איזשהו yes no question, כלומר הוא מנסה סתם שאילתה עליו. לפני כן הכנסתי שגיאה. עכשיו אני הולך, אם זה העמוד הרגיל, אתם רואים הכתובת פה היא לגיטימית, זה העמוד הרגיל. פתאום ביקש. זה העמוד הרגיל. בוא נכניס לו איזשהו condition שאני יודע שהתשובה שלו היא false. ובגלל הדיבאג מוד הוא off, אני מזכיר לכם, אני הבנתי שבמצב הזה הוא כן מריץ את השאילתה. הכנסתי end1 שווה ל-2, הוא מחזיר לי error שאין לו פלט. כלומר, הוא ביצע את מה שמופיע אחרי זה. למרות שהיה פה איזושהי הגנה שלהם, אני מבין שבפועל, אם אני לא גורם לשגיאה, מתבצע execute, כי השגיאה שלהם מתבצעת רק on error. כלומר, אם אני אצליח להימנע מ-error, שעוד פעם פה זה יצירתיות, כי אין פלט למסך. תנחשו רגע, אם אנחנו נמצאים בתוך where,
אז מה, איזה סוגים של סגירה יכול להיות? אם אנחנו באינט, אם אנחנו ב... אם אנחנו ב... תחת סטרינג, כאילו צריך לדעת איך לשרשר את ה... את ה... את ה... פה, את הכתובת שלנו, את האינג'קשן שלנו נכון, ואז להכניס איזשהו תנאי. ככה קרה כשהכנסתי את התנאי שהתשובה שלו היא false. וכשאני מכניס תנאי שהתשובה שלו היא true, end 1 שווה ל-1, אני מקבל את העמוד עצמו. אז הנה פיתחנו פה איזשהו מנגנון של blind SQL injection, דרך blind SQL injection, שאני יכול לתחקר את הדאטאבייס, לשאול אותו שאלות של כן ולא. סליחה? זה עדיין קשה מפה. יפה. פחות ראשונה של שורה ראשונה בסיס טייבל, שווה רגע. מה זה יעבוד על דפים מאוד פשוטים, שהיוזר והפסוורד נמצאים על הדף. אבל אם הוא שם לך את זה בתוך פריים בדף, אתה לא רוצה לקבל למעלה שום דף. אז... אתה תקבל אירו פסוורד, נותן לך... האירו שלו מתבטל באירו פסוורד באיזה שורה בתוך הפריים. אבל לא תראה את ה-ICT. אתה יודע שפריים נטען גם הוא ב-HTTP? לא, ברור שהוא נטען. תפתח נטוורקים מאחור ואתה רואה לאיזה דף זה. כאילו בפיירבג. עם HTTP. אתר של מנג שתוכנת אחרי 2005, אני לא אצליח. אתה עושה את זה בפוסט, אז אתה כן מקבל את זה בשורת חיפוש. גט. גט, נכון. יפה, אז את האמת... כן. זהו. בעניין של SQL Injection, אם זה פתוח, אז אתה יכול גם בפוסט וגם בגט. אבל אני אראה משהו בשורת... זה ההבדל. ההבדל הוא גט, זה אומר שזה חלק מה-URL. פוסט, זה אומר שזה נסתר. אבל אם יש לך שדה בטופס, אתה עדיין יכול לעשות את אותו דבר, את ה-SQL Injection, אם באמת הקוד מתאים לזה. אז בואו אני... שדה, כל טופס של לוגין, כמו שהוא אמר בהתחלה, טופס של הלוגין, okay. אתה לא כותב את זה ב-URL, אלא אתה כותב בלוגין, בשם של היוזר, אתה כותב, נגיד, X, ומה שאתה רוצה כאן. בואו נסביר את זה זריז. זה נכון מה שהוא אמר, זה עכשיו תלוי בפרוטוקול HTTP. בפרוטוקול HTTP יש לך גט ופוסט כמו שהוא אמר. פה, כחלק מהרעיון שבאתי להציג את האינג'קשן עצמו, נמנעתי מלהראות איפה אפשר להכניס את זה, והדוגמה הראשונה הייתה בטופס פוסט, והשני היה, וכל מה שרואים פה זה בגט, כלומר בכתובת, אבל גם פוסט הוא נשלח, כאילו מהדפדפן שלך ואתה יכול לשלוט על זה. אם אתה רוצה extension נחמד, כאילו תוסף נחמד לפיירפוקס שאתה יכול לשלוט על זה, הוא נקרא temper data. שאתה יכול לשלוט על זה, ובכל מקרה תמיד אתה יכול להוריד את ה-HTML למחשב, לערוך אותו איך שבא לך ולשלוח, אבל טמפר דאטה כבר עושה לך את זה, לפני שאתה שולח, הוא אומר לך, אלה הנתונים שאתה שולח, תחליט איך לערוך אותם. ובגלל כבר שנכנסנו לנושא הזה של מימושים, איפה, אני אגיד בחצי דקה, לאיפה זה קיים, אז אני פה מתייחס לזה, כאילו אני מניח פה שיש לי מקום שאני מכניס בו את ה-injection, במקרה הזה זה הכתובת, הגט, ושם אני מראה לכם את זה. אבל מבחינתי, זה כל מקום שבו הוא מקבל, הוובסייט מקבל יוזר אינפוט ממני, אני יכול להכניס לו אינג'קשן. זה אומר שגם מהקוקיז, שאפשר להכניס שם 120 תווים או משהו כזה הגבלה, גם שם אני יכול לעשות לו אינג'קשן. אם הוא מחפש איזשהו טוקן שאני מביא לו, ואת הטוקן הולך לשבות בדאטאבייס, והטוקן לא מסונן, והרבה לא חושבים לסנן קוקיז, אז גם משם אני יכול לעשות לו אינג'קשן. או בכלל מאפליקציה שהיא לא משתמשת בכלל, זה לא ווב פייג', אלא נניח משתמשת בסופ מאחורה, והרבה מקומות לא חושבים שמישהו יסניף את התעבורה וינסה לעשות אינג'קשן דרך מה שיסניף. או אג'קסים למיניהם מאוד, הרבה יותר חשופים מגט ופוסט הרגילים. אבל... לא, לא, סליחה, נכון. לא גט ופוסט, אתה רואה אותם בכתובת שאתה מרענן את הדפדפן. בסדר? אג'קס עובד בגט ופוסט רגיל, כן. אבל הם הרבה יותר חשופים כי לא מקפידים לבדוק אותם. בהרבה מקומות. אז נמשיך אל העניין הזה. הכנסתי דניין, אוקיי, אז עכשיו הגענו למצב שאנחנו מסוגלים לתחקר את הדאטאבייס ברמה של yes ו-no. מה אפשר לעשות את זה? בוא נשאל את ה-DB. אוקיי, אם אני רוצה לשלוף את שמות של טבלאות, אז
אתם מכירים את הטבלות המערכת, לא בעיה לגשת ל-Information Schema, לגשת ל-C-Stable, זו כל C's Objects, זו כל טבלה שתרצו ולשלוף ממנה. פה ספציפית אני יודע את, שם, את שמות העמודות, את שמות הטבלאות, ואני מחליט לשאול, האם אורך הסיסמה הוא ארוך מחמש? אז מה שעשיתי פה זה end, select אחד, אם הוא יחזיר את ה... אם הוא יחזיר רשומה של where username עידן, end, האורך של הסיסמה גדול מחמש. לפי זה אני כבר, לפי התשובה, לפי אותו מכניזם שפיתחנו פה של ה-true or false, אני יכול לדעת אם, אם אורך הסיסמה הוא גדול מחמש או לא. אני יכול לשאול אם אורך הסיסמה הוא בדיוק 40, לנשי פסוורד שווה 40, ולפי זה לדעת, כאילו, והתשובה של זה הייתה true, כי זה באמת אורך 40, יש הזה, 36, לא משנה. ולפי זה אני יכול לדעת את אורך הסיסמה. זה מאוד מייגע לעשות את זה ידנית, אבל כן אפשר לפתח איזה סקריפט פשוט בפייתון שעושה את זה אוטומטית, כבר קיימים מלא ברשת. איך אפשר לשחרר יותר את השאלות האלה שאנחנו שואלים? רגע. אוקיי, אז פה אותו דבר על C-Stables, where name like T, כאילו מחפש שעות הראשונה היא T. ואז אפשר להתקדם, אם יש שעות הראשונה T, אחר כך נבדוק A, B, אות, וככה נגלה את השם המלא של הטבלה, בשימוש עם טבלת מערכת. בסוף גיליתי את שם הטבלה המלא, כי עשיתי את זה ידנית אחד-אחד. גיליתי תו-תו. אולי אני מעביר מהר מדי, ואתם לא מספיקים לקרוא את השאילתה. Select top 1-1 from C-Stables where name like, והתנאי הזה, tabulator and type you. אפשר להמשיך עם החקירה שעשינו. במקום לנסות תו-תו ידנית, אפשר לעשות סוג של binary search כזה. כלומר, שאני שואל איזשהו... כלומר, אני בודק טווח של מספרים לפי ASCII מסוים. כלומר, אני בודק האם התו הראשון הוא, ה-ASCII שלו הוא מעל אות מסוימת או נמוך מאות מסוימת. ואז אני יודע אם לחפש בחלקים הגדולים יותר או הנמוכים יותר בטבלת ASCII. ואז אני מקל ממש על החיפוש שלי במקום לעבור ככה טו-טו כמו שעשיתי לפני כן עם לייק. אז איך זה יכול להתבצע? זאת השאילתה, כמו קודם, רק שה-aware שלה השתנה. מה עשינו פה? ASCII של סאבסטרינג של לואוור לפסוורד. לקחתי את התו הראשון, 1 עד 1, אמרתי אם הוא גדול מ-109, ש-109 זה האות M באנגלית, ולפי התשובה שניצא לי, אני יודע אם לחפש מ-M עד Z, או לחפש A עד M. יהיה נעול? אוקיי, נניח. כאילו אני לא מאמין, כי זה דף לגיטימי, זה דף לגיטימי לגמרי. אין פה שגיאה. זה דף פשוט, אבל אין שום דבר עומד מאחוריו, שייתן לך בואו נשחק וכאילו. נניח שיש אינג'קשן? בוא נמשיך רגע. אין סיבה פה לסנן את הקונקשן, הוא לגיטימי לגמרי. אין פה שום אירו. השאילתה היא לגיטימית. אין פה מה לסנן. אבל כאילו, אם זה רחזיר אקספשן, אז זה לגיטימי. אתה מבין? אבל בסדר. בוא נשחק שהמתכנת הוא גרוע. לא, למה? אני שולף מטבלה. נכון, אבל שווה עידן. נו. זה אקספשן, הוא אומר, זה לא אירו. אין בו אקספשן. לא, בוא נניח שלא קפץ אקספשן. אין אקספשן. אני רוצה להספיק להגיע לאדבנס. נשאיר לזה זמן בסוף העניין הזה, אבל אין אקספשן, כאילו, אם הוא לא חסם אותך עד עכשיו, אין סיבה שעכשיו בא לו לחסום אותך, אתה גולש לגיטימי באתר. עכשיו, טוב, פה אתם כבר משתמשים ביכולות הדיביות שלכם, אתם יכולים להיות מקוריים כמו שבא לכם, פה זה לבדוק האם בכלל התו הראשון הוא בכלל נומרי, is numeric, באותה מידה, ואני רואה שהוא כן נומרי, בסדר? הגענו לאיזושהי רמה שעשינו שם, אוקיי, סבבה, הבנתם? לא, אני לא אראה לכם עכשיו איך יוצא את כל הסיסמה, אבל הגעתי למצב שאני יכול לחקור תו-תו, לראות את הטווח האסקי שלו, שזה מה שעשינו פה, בסדר? אני יכול
יכול פה לשנות כל פעם, 2 באורך 1, 3 באורך 1, 4 באורך 1, להוציא ככה אות, ובעבודה קצת מייגעת, או אם אני עשיתי בסקריפט שעשיתי יותר מהר, להוציא ככה את כל הפסוורד. עובד. למרות כמה שאנחנו מדברים פה, וזה נכון, זה תלוי במתכנת גרוע, זה נכון, אבל אם תשימו לב, עוד פעם אני קופץ לדברים של מחוץ להרצאה הזאת, אבל בכל זאת, יש קטע עכשיו, זה כבר שלוש שנים רץ כזה, שאוהבים מאוד אקרים, שונאי ישראלים מיניהם, לפרסם דאטאבייסים של משתמשים ישראלים, עם כרטיסי אשראי, עם סיסמאות, עם אימייל, בכל מיני פסטבין למיניהם וכאלה. שאתה פשוט יכול להדביק קוד אנונימי ואתה מפיץ את זה בעולם. ומי מכם שחברי בקבוצות אבטחה ישראליות, אחת לשבועיים עולה כזה פוסט. מאיפה הם מביאים את, אני לא אומר שאת כולם, אבל חלק גדול מהם, הם מביאים את זה מ-SQL Injection. למרות מה שאנחנו חושבים שזה מוגן. נכון, זה תלוי במתכנת גרוע, אבל הנה זה קורה. יותר מזה, אם אתם זוכרים, היה לפני איזה שנתיים, אני חושב, איזה סרל, אקר סעודי, שהכניס פה לטלטלה את כל חברות הישראקרט בישראל, כי הוא פרץ למאגר, נה. זה היה Injection. זה היה כולה לפני שנתיים, כאילו... אוקיי, לאתרים הטובים הזה לא יקרה, אבל זה קיים עדיין? זה קרה לכאן, זה קרה ללומיקה, לא דבר. בבקשה. יאללה. אז עכשיו עברנו ל... סיימנו? אוקיי. סיימנו את החלק הזה שמה שעשינו, אני מזכיר שוב, הוצאנו שמות של סכמות, בהתחלה השתמשנו, הוצאנו מידע לסכמה, בהתחלה השתמשנו בשגיאות שהגיעו לנו. ראינו גם שאנחנו יכולים להוציא דאטה כלשהו, או לשלוף, זה היה או באמצעות יוניון או באמצעות קונברט, באותה מידה יכולנו ככה גם להוציא את הסכמה אם יש לנו יוניון וקונברט, כלומר לשלוף מסיסטייבל, סיס אובג'קט למיניהם. אחר כך בהמשך אמרנו למקרה שעד עכשיו התבססנו על אקספשנים וזה היה קל מאוד, למקרה שאין לנו אקספשנים והצלחנו לפתח מנגנון של בליינד SQL Injection, אפשר עדיין לשלוף מידע ואפשר גם לשלוף מידע על הסכמה, בעבודה קצת יותר מייגעת, אבל אפשר, עדיף לעשות את זה כבר בסקריפט, ויש דברים כאלה שרצים באינטרנט שעושים את זה בסקריפטים כבר, אתה רק צריך לדעת איך להזין להם את ה-Injection ומשם הוא ימשיך לתשאל לבד. עכשיו אנחנו מגיעים advanced SQL Injection. אם אתם תראו את האדוונסים למיניהם באינטרנט, זה לא משהו שיפתיע אתכם. כאילו, זה שעכשיו אני מספר לכם, אוקיי, בואו נראה, מה קיים ב-SQL Injection Advanced? אז נתתי פה כמה דוגמאות. אפשר לעשות XPC עם DSL, כן, זה תלוי בפרמישן מסוימים, נכון? אבל אפשר לעשות XPC עם DSL, ואז הגעתם לרשות מטורפות, יש לכם של השרת, תעשו מה שבא לכם פחות או יותר. אפשר להשתמש בפונקציות של שינוי רגיסטר. להעלות או להוריד סרוויסים. אלה הדרכים שבאמת עובדות כדי לפרוץ לאתרים החזקים. לוקחים אתר חלש שיש על אותו שרת, שהוא לא של לאומי לצורך. נכון. נכון, וזה מה שאנחנו נעשה עכשיו. עוד דקה, נפרוץ לשרת. אז יש פה הרבה מימושים, כאילו, סתם לצורך העניין, הוא אמר פה משהו יפה, שאתה יכול להגיע לגורם חלש בארגון, אבל שנמצא באותה רשת פנימית או משהו, ודרכו אולי להגיע למשתמשים אחרים. אז מימוש מדהים ל-SQL Injection, שנועד לדברים כאלו כמו שהוא תיאר עכשיו, זה פורט סקאנר. כאילו לחפש איזה פורטים פתוחים בחברה למישהו שהאיש הייתי שלהם מודל חזק ונמנע מפורט נוקינג למי שמכיר, כאילו לתשאל את הפורטים לראות מה פתוח ומה סגור, ופשוט נמשו דרך SQL Injection איזשהו פורט סקאנר. מה הוא עושה? הוא פותח כל פעם לינק סרבר ולפי השגיאה הוא מפלטר את השגיאה שחוזרת ויודע להבין אם זה היה אם זה בגלל שלא קיים סרוויס על השרת שמאזין, כי השגיאה היא קצת שונה, אני לא בטוח מה זה מה, אבל יש שגיאה אחת שהסרוויס לא קיים, ויש שגיאה אחת שלא עברת בכלל ברשת את הפורט. זה שתי שגיאות שונות. ועל זה מסתובב באינטרנט איזשהו מימוש לפורט סקאנר, וזה בדיוק מה שהוא תיאר. אתה יכול פה ארגון שהוא מוגן יחסית, והכל פה מובטח וכאלה, בגלל איזה ילדון שלא מימש נכון את, ה,
את האתר שלו ודרכו אפשר לתשן את הרשת הפנימית. אז איפה? XP underscore? זה השם של הפרוצדורה. XP CMD של. כן. אז read write operation, גם לזה אמרתי ניתן דוגמה. עוד רגע גם נממש פריצה לשרת. יש לנו זמן. כן, סבבה. טוב, אתם יודעים לקרוא מ... לא יודע, לעשות query out לקובץ דרך BCP. או לשלוף מקובץ שירות מ-open row set, איזה דרך שתבחרו, אז המימושים האלה יחסית הם קלים לכם. פה מה שעשיתי פה, פתחתי קובץ לוגים של Windows, במטרה לקבל אותו כפלט למסך. זה בדיוק אותו ה-injection שעשינו קודם, עם ה-union, רק שפה את אחת העמודות הכנסתי אותה כ-sub-query, שטוען את הקובץ הזה מהשרת. ואז הפלט זה שאני יכול לראות במסך את הלוגים שלהם לצורך העניין, אם זה מעניין אותי. אוקיי, אז בואו נאסוף רגע את כל ה... ב-Advanced SQL Injection הזה. יש שאלות עד לפה? טוב, אז איך אפשר עכשיו לפרוץ לשרת מכל... מהדרכים האלה שהשגנו? אז יש לנו CMD shell וכאלה, איך ננצל את זה? הסנריו שאני הולך להראות לכם, ההדגמה שאני הולך עכשיו להראות לכם, קיים איזשהו שרת שיש לי אליו אינג'קשן, שאני מצליח לעבוד עליו. אנחנו ניצור טמטייבל כלשהו, סליחה, בוא נגיד את זה אחרת. אני אצור איזשהו קובץ VBScript על השרת שלהם, שברגע שהוא רץ, הוא מוריד קובץ שלי, שנקרא virus.exe. ככה שמתי להם וירוס במחשב. איך אני יכול ליצור קובץ VBScript על השרת שלהם? אז אני יכול דרך, אולי דרך CMD של לפתוח FTP ולעשות GET לקובץ, זה יעבוד. מה שעשיתי פה, סתם, עוד טריקים של DBA, כתבתי פשוט לתוך טבלה, ואז אחרי שכתבתי לתוך הטבלה, עשיתי query out לקובץ, דרך BCP. יש עוד דרכים לעשות את זה, אבל זה הדרך שבה השתמשתי פה. אחרי זה אני צריך להוכיח לכם שהקובץ קיים על השרת, ונעשה את זה תוך כדי עם הסרטון. רואים את זה טוב? או שלצאת מהפאורפוינט? רואים את זה ברור, גיא? כאילו, אני מתוך עם זה... טוב, כנראה... שנייה. טוב, אני בכל זאת אצא מהפאורפוינט, כי קשה לי להסתדר עם זה פה. לא, אני יודע בכוונה, כי אני רוצה גם לראות את זה בעצמי. אמרו לי שזה מעניין. עבד? לא עבד, טוב. הנה, סבבה. אז אנחנו עדיין עובדים על אותו VM שפתחתי על המחשב שלי, לא פרצנו לשום מקום אסור. ההנחה היא פה שיש אינג'קשן, אז קודם כל תצטרכו לאתר אותו, זה נכון, לא, כאילו, עדיין הוויכוח מההתחלה, מערכות מוגנות, אבל ההנחה פה שקיים איזשהו אינג'קשן ועכשיו אנחנו רוצים לנצל אותו לפריצה לשרת. אז הנה, בהתחלה אני פשוט עשיתי פה איזושהי בדיקה של לראות שאני מסוגל להכניס פה שאילתה, אני מכניס אחרי זה הערה, סתם כדי לדעת שאני מגיע לאיזשהו סטייטמנט נוח כזה, שאני יכול לכתוב שם מה שאני רוצה. פקודות שאני מניח שכולכם מכירים אותם, אני בהתחלה מפעיל את ה-XP CMD shell. אם זה לא רצה ל-DBM, אז כולם עושים וואו, XP CMD shell קיים וזה, אבל אתם מכירים את זה, אז זה לא אמור לרגש. אז את הפקודות האלה אתם מכירים, אחרי זה צריך לעשות reconfig. לקחתי קוד מוכן מהאינטרנט ש-VBS script, שאתה נותן לו שני פרמטרים של איזה קובץ,
ואיפה לשמור אותו במחשב. אז זה קובץ בביבי סקריפט, הפכתי את כולו לשורה, לשורה אחת, ויצרתי temp table עם txt envarker max, אליו הכנסתי את כל הקוד הזה שהוא כאילו בשורה אחת עכשיו, עם הווירוס.exe, ושומר את זה כ-cvirus.exe, וזה קוד שאין סיבה בכלל לקרוא אותו, הוא פשוט עושה את העבודה, הוא מוריד קובץ למחשב. עכשיו אני מדביק את זה פה בהמשך, מריץ, וזה שהעמוד וקרה פה משהו, כאילו העמוד נפתח ללא שגיאות, אז אפשר להניח שזה בוצע מאחורה. עכשיו, מה אני צריך לעשות עכשיו? לפני כן, עדיין יצרנו אותו, יצרנו temp table, הכנסנו את הקוד לתוך temp table. עכשיו אני רוצה לזרוק את temp table לתוך, אני רוצה לזרוק את התוכן של temp table שהוא קוד לתוך קובץ VB script שישב על השרת, ואז להריץ את הקובץ VB script הזה. אז חלק מהסינטקס של BCP, בגלל שזה מגיע מבחוץ, צריך לדעת את שם הדאטאבייס. אז אני צריך להביא את שם הדאטאבייס, איך אפשר להביא את שם הדאטאבייס? נשתמש בקונברטינג ארור, שראינו אותו כבר. 1 שווה ל-DB name, הוא ינסה לעשות קונברט ל-DB name וזה נכשל, אז ה-DB נקרא WebWiz, אז אני עושה BCP, select WebWiz from dbo.temp, כך קראתי לטבלה שלי. query out, לאן להוציא את השאילתה? את הפלט. שימו לנו סיסטם 32, שם נמצאים תמיד הווירוסים שלכם, אז גם הסקריפט הזה יהיה שם עם הפרמטרים הרגילים של query out, וזה רץ. כאילו עכשיו בשלב הזה אפשר להניח שאצל הקורבן, בגלל שהיה לו injection, קיים לו קובץ בתוך סיסטם 32 VB script, שאם אני אריץ אותו הוא ייגש לכתובת שלי ויוריד קובץ וירוס וישמור אותו במחשב שלו. אז דרך שוב CMD shell אני, מה זה? אני שולח את זה כפרמטר עוד פעם ל-CMD shell שיריץ אותו. מה צריך עכשיו? למחוק עקבות, בהנחה שהרצתי את הקובץ, אז אני מוחק גם את הקובץ עצמו, את VB script, אני מוחק גם את הטבלה, את temp table, אני גם מעביר את הלוג לסימפל ואכניס מלא קשקושים ועשה שרינק, ואז אנקה את הקש כדי לא להשאיר עקבות. לא, אני לא אעשה את זה. מריץ את הקובץ וירוס.exe, בתקווה שהוא עובד. לא יודע. עכשיו אני צריך להוכיח לכם שהקובץ הזה קיים בשרת. אז אני אנסה להיכנס לשרת, נכשל לי. 10.0.0.5 זה הכתובת שלו. אז בואו נעשה עוד איזשהו מימוש כלשהו לאותו שרת. בהנחה שכבר קיים שם וירוס.exe. אבל אני לא יודע אם הוא באמת רץ, אני רוצה להוכיח לכם. מה שאתם רואים פה, הרצתי דרך XPCMD shell, הרצתי רג אד, כאילו להוסיף ערך לרג'יסטרי. הערך של הרג'יסטרי הזה פותח את ה-MSTC אצלם במחשב. ככה מגדירים שיהיה פתוח MSTC במחשב. לצורך העניין, במקום להריץ XPCMD shell, הרצתי גם להריץ XP רג אד, כן, זה היה עובד, אבל סיים. אז אני מנסה להיכנס. זה אשכרה פתח את ה... אבל אני לא יודע שם משתמש לסיסמה. זה כן פתח את ה-RDP. אז מה עושים? XPCMD shell, אפשר להוסיף, אפשר ליצור משתמש. net user UA, 1, 2, 3, 4, 5, 6. add. צריך גם לתת לו הרשאות. אבל ה-SQL רץ על הרשאות גבוהות, כן? את זה כבר אפשר להניח. אז אפשר להוסיף אותו לאדמיניסטרייטור, כי ה-SQL Server תמיד הוא על אדמיניסטרייטור. אז זאת הפקודה להוסיף את זה, לא צריך באמת להכיר את הווינדוס, אפשר לחפש את זה בגוגל ואתם רואים איך עושים להוסיף את הערך לרג'יסטרי ואיך יוצרים את המשתמש, זה לא כזה קשה. אז עכשיו אני אנסה עם המשתמש שיצרתי, וזה עבד. והנה הווירוס, איפה הוא? ככה נראה השרת. כן. אז עשינו שזה ישמור את זה ב-cvirus.exe, אז הנה זה שמר את זה.
סוף ההדגמה. שאלות על המימוש פה של האדוונס? כן. כן, עכשיו... שהוא לא יכול, סליחה, מה שומע, דברי פה? יש לך את ה... אתה מכיר את סקיוסים בישל? אתה יכול להשתמש... אז תחפש זה בגוגל. לא, מה המשמעות של זה? למה צריך את זה? למה זה קיים? לי יש קייסים שבהם הייתי צריך להשתמש ב-XPCMD shell דרך SQL Server רציתי לכתוב סקריפטים משמעותיים יותר למשל BCP דרך קוד בתוך הפרוצדורה שלך אז דרך XPCMD shell לדוגמה תרצה להשתמש באיזשהו אקזה חיצוני אם קרה לך והסטור פרוצדורה שלך צריך להוריד קובץ חיצוני זה שימושי ה-XPCMD shell יותר ל-DBA, כן? ברור, אבל קיים, ואפשר לנצל את זה. עוד שאלות, משהו על המימושים, על האפליקציות של האדוונס? באורקל אפשר לעשות את הדבר? נראה אחרת לגמרי? זהו. נכון. אז זה לא תלוי באורקל או SQL. ספציפית, הטכניקות שהשתמשנו בהן הותאמו לשגיאות ש-SQL Server מחזיר. אורקל, גם בדקנו את זה כאילו במזמנו, כאילו, אורקל, ישבנו סתם להסתכל לרגע, באחד הפעמים שהשתמשנו בזה. אורקל, כשאתה עושה converting error, אורקל לא מחזיר לך כאילו מה היה הערך שהוא נסע לו convert. כשאתה אומר לך את הדאטה טייפים, SQL איכשהו בפלט שלהם החליטו להחזיר גם את הערך עצמו. ואתה מנצל את זה, אז אתה יודע, בכל מקום זה נראה אחרת, כי זה השגיאות שהם החליטו לג'נרט לך החוצה. שאלות עוד על האדוונס? יש לך שמות של אתרים? אני מוכן על השרת פרודקשן, לשים את האתר הזה. קורא לי גר. אתם באמת חושבים... יאללה, הקטון. ש-IIS מפעיל עם היוזר שנוטש לו את ההרשאות להריץ את הדברים האלה? IIS מפעיל את האתר עם יוזר שלו. בדרך כלל פותחים יוזר מיוחד לכל אתר אינטרנט. ליוזר הזה אין לו הרשאות מתוך הפעילה שלו, אין לו שום הרשאות ברמת הווינדוס. אין לו בכלל אפשרות לעשות כל הדברים האלה. לא, למה IIS? זה לא IIS. לא הייתי תחת הסרדי של IIS. זה לא תלוי ב-IIS. בוא אני זרוק סתם משהו בקטנה, עוד מימוש אדוונס שראיתי, שהמשתמש היה מוגבל בלהריץ את הדברים האלו. אז אתה יודע מה הוא עשה? הוא חיפש את כל הוורקר. זה מימוש שאתה יכול לראות אותו באינטרנט, הוא רץ. הוא חיפש כל הוורקר. אני לא חושב שם, אני אומר זה לא כזה פשוט. יאללה, אז כן, אז מה עשינו? אז התחלנו, אספנו מידע על הסכמה, זה היה פשוט דרך האקספשנים, זה משהו שאפשר גם
כאילו להפוך אותו לדרך עבודה גבוהה עם ה-Having ועם הגרופינג. אחרי זה למדנו איך לעשות אקסטרקטינג לדאטה, בשני דרכים היינו שם, קונברטינג ויוניון. בליינד SQL אינג'קשן נכנסנו אליו, אדבאס נכנסנו אליו. למה לא נכנסנו? יש, קוראים לזה ASCII SQL או משהו כזה, כלומר שפרוצדורות שלמות שכותבים אותם תחת כמה תווים ששמים אותם, יש זמן להתכנס בקטנה? לא. טוב. סתם, עוד מימושים יפים שיש ל-SQL Injection ואין סוף. ברגע שיש לכם Injection, אתם רואים מלא אנשים מקוריים באינטרנט שיכולים למצוא שעשו עם זה דברים מדהימים. כמו למשל הפורט סקנר שנתתי כרגע, וכמו למשל לשנות את כל הטקסטים שקיימים בתוך האתר, בלי לדעת בכלל למה הם קשורים, סליחה, לא באתר במערכת, למשהו שמנסה להוריד קובץ למחשב. וזה עבד, פתאום אחד מהם יצא והוא קיבל ככה פרמישן גבוהים, זה פרמישן אסקליישן כלשהו, שצריך להגיע לפרמישן גבוה. כן, בתור רק אתה משחק עם הדברים האלה, אין מה לעשות. אתה לא מצפה שהכל יבוא ויהיה מפתח שאתה פותח אותו בקלות. אני רואה שאתם רואים פה את המצגת עצמה. נכון, גם ש... נכון, וספריות בפייתון שסורקות לך חלק גדול מזה לבד. יש איזה מיסקונספציה כזאת, יש כשאנשים חושבים שלהשתמש בסטורט פרוסידר, זה מתקן את זה, כאילו זה מרגיז לשמוע את זה, שזה להגן מפני זה, כי זה לא. פרמטריזציה, רק לתקן ככה בקטנה, כאילו עדיין אתה רואה אנשים שהשתמשו בסטורט פרוסידר והחליטו לשרשר את זה, מכל מיני סיבות, גם לפעמים קורה שאתה רוצה לשרשר, כי אתה רוצה לעשות את הבחירה של העמודה דינמית, ולא את הפרמטר. ואז אנשים משרשרים את הפרמטר שהם קיבלו לשאילתה. אז השתמשת בפרמטריזציה, אבל שרשרת חלק מהסטייטמנט שלך, אז אתה פגיע. כאילו, אתה מוצא מימושים כאלה במלא מקומות. עכשיו... הכוונה היא להשתמש ב-SQL, כן. אבל אני אומר שגם שם, אתה יכול לראות מימושים של זה, שאנשים לקחו את הסטייטמנט, את הפרמטר שהם מעביר בסטייטמנט, והעבירו שם, שרשרו לשם למשל שמות של עמודות, כי הם רצו שהבחירה של השם של העמודות תהיה דינמית, לדוגמה. ואז יש שם אינג'קשן. למרות שהשתמשת ב-SQL, כי לא השתמשת בפרמטריזציה. מה שמטפל בזה זה הפרמטריזציה, ולא השימוש בפרוצדורה. סליחה? כן, לדוגמה. איזה עוד דברים? אז המימושים, קשה, כאילו באמת, זה נכון מה שהוא אמר, שאתרים שנבנים היום, קשה מאוד למצוא פגיעות שם ברמת ה-URL, כאילו זה כבר לא קיים, זה באמת מתכנתים על הפרצוף. אבל בתוך כל מיני דברים קטנים שמקושרים לאתר הזה, אפשר, כן אפשר עדיין למצוא שם אינג'קשן, והכוונה היא לכל מיני שירותים חיצוניים שהאתר עצמו משתמש בהם, ובסוף זה איכשהו נכנס לדאטה ויש להם, למשל איזשהו... שיתוף פעולה שמביא להם איזשהו פרסומות לעמוד וכאלה, וזה גורם לזה שבסוף יש איזשהו, וזה מימושים שקיימים, אני לא זורק, כאילו, איזשהו שיתוף פעולה פנימי עם האתר, שאתה רואה שבאג'קס מאחורה הוא טוען לך איזה עמוד אחר, העמוד האחר הזה אתה יכול לעשות אינג'קשן, ובסוף הם מרפליקים את המידע כדי שייכנס אליהם, ואז אתה מוצא פתאום שאתה יכול לעשות, סליחה? ואז אתה מוצא פתאום שאתה יכול לעשות, אתה לא עשית אינג'קשן דרך הכתובת, האתר כולו היה מוגן, ופתאום תשכחת, פשוט כל מקום הכנסת גרש, הכנסת גרש, עדיף אוטומטי באיזה סקריפט בפייתון שעושה את זה לבד, פתאום אתה... פשוט כל כך הרבה עובר באג'קס, באתרים מתקדמים, שאתם קולטים שפתאום מתכנת, לא סינן איזשהו פרמטר, ואכל אותה. כן, לא תמצאו, יהיה קשה למצוא באתר חדשים, מסכים לגמרי, באתרים חדשים, לא תמצאו את הדבר הזה, אבל אינג'קשן קיים, כי זה קיים במלא מקומות, ויותר מזה, עוד יותר מאשר בדף אינטרנט רגיש שאתם נכנסים אליו, HTTP סרוויס וכאלה, כאילו, כאלה שיודעים לכם שירות, משתמשים בסוג וכאלה, משום מה, כאילו אנשים לא מבינים שאתה יכול תמיד להסניף את המידע, לעשות איזושהי מניפולציה, אבל לא לעשות אינג'קשן. שזה מדהים שכל פעם אתה אפשר למצוא שקיים שם אינג'קשן, כאילו באיזה שירות. אני, אם אתם לא מבינים מה אני מדבר, למשל, לא אומר שדרופבוקס ראים נתתי שם, אבל למשל דרופבוקס. אתם רואים שהוא עושה מלא מלא ריקווסטים כאילו בסוג. אז יכול להיות שאחד מהם, וחלקם מ-HTTP וכאלה, מלא מלא פרמטרים שווה, כאילו מי שרוצה לנסות, כי אני מניח שכבר מיליונים עשו את זה לפנינו, אבל נניח אם אתם עושים פנטס, לא יודע, למערכת הזאת, אז להכניס שם גרש בכל מקום ולראות אם אחד מהם עשיר את השגיאה. אז זה כן רלוונטי, זה כן קיים, הסטטיסטיקות מעידות על זה. מעבר לזה, לא דיברנו על הגנות, אבל זה די פשוט. וסתם, גיא, אני מושך ואני יכול למשוך עוד שעה, אבל עבר הזמן בתכלס. כן, סבבה, אז סיימנו פה פחות או יותר.